בואו לאכול. יש לנו מתכון מנצח לשילוב של לימודים אקדמיים לתואר עם תעודה מקצועית. קוראים לזה מדריך בישול טיפולי. המטבח הטיפולי הוא תחום צעיר ומתפתח במגוון מסגרות ברחבי הארץ, והוא מרחב של שיחה, של עבודה ושל שינוי. המטבח הוא המקום הכי נגיש לעבודה על קשר, על מוטיבציה, על ויסות ותקשורת. בקריה האקדמית אונו אנחנו מזמינים אתכם לשלב בין תואר ראשון במדעי ההתנהגות, שייתן לכם ידע מגוון ותשתית תיאורטית רחבה, עם תעודת מדריך בישול טיפולי שתאפשר לכם להתחיל לעבוד מיד. תוכלו לקבל כלים פרקטיים, דרכם תוכלו ללוות תהליכי בישול רגשיים וחברתיים ולסייע לילדים, בני נוער ומבוגרים להתמודד עם שלל מצבי חיים מאתגרים, והכל דרך המטבח. בתוכנית נכיר את המערכת החושית, איך היא משפיעה על בישול ואכילה, היבטים בתזונה לגיל הרך וגיל ההתבגרות, פסיכולוגיה של הזנה והתפתחות, מודעות סומטית וקשב לגוף, ועוד ועוד. אז אם המטבח הוא הבית שלכם, התשוקה שלכם, התחביב שלכם והתרפיה שלכם, ואתם מחפשים את הדרך לשלב בינו לבין עבודה רגשית, חברתית, מקצועית ומעמיקה, כאן באונו המקום להתחיל.